שחקנית NBA לכל דבר. היא תוסיף הרבה מאוד לרמת השרון עכשיו. כי עכשיו עם התנועה לעבר הסל, מוציא את הכדור החוצה. מהשלשה, הכדור הזה נכנס. והנה סל ראשון. לייני סלווין. סלווין עם השלשה הזו. הכדור בידיים של דורון שממהרת. תשמע פתיחה נהדרת של שי דורון. טובות, כליאה טובה. סלווין כל הדרך, נקודות, 3 דקות 40 שניות. קפה, שוב פיליפס יוצאת גבוה, קלארק עולה לעוד שלשה, הפעם הכדור הזה נכנס. תקשיב, קלארק הזאת היא תוסף. ריד, נכנסת עכשיו על ריד, דורון נעמדת, לא מקבלת את השריקה ויש נקודות של ריד. שי הייתה עסוקה בלעמוד. סלווין, מוצא את הכדור שלה לרייט שמחכה בפינה, הכדור הזה נכנס. כמה חוכמה ללני סלווין. הנה סלווין. איזה יופי, לייני. תשמע, הבחורה הזו לא עומדת לרגע, היא רק מרימה את האנרגיות ההגנתיות שרמלה התחילו איתם את החצי הזה עוד פעם, מאוד. תראה את רייט עם הכניסה הזו לס... מכניסה את הכדור, עכשיו קלארק מקבלת, אבל כל הכבוד למסירה של פיליפ. אין שתיים סלווין מאבדת, יופי של לחץ של רמת השרון. ומיד לבטל את הטיימאוט. ומיד, הנה, והיא רצה לבטל. אז ריד עושה את הנקודות. לקטיה לויצקי. רואים אותה תורמת להתקפה, אז הנה היא עושה את זה עכשיו. כן, כי קטיה ראתה שריד שומרת עליה, אז מיד לקחה אותה לסל. ולחזור לעניינים, הנה קלארק פותחת טוב את הרבע, עם החטיפה ועם שתי נקודות כל הדרך. והפעם חשוב מאוד, כי כל רבע התחיל עם רמלה בהגנה, ועכשיו... תח תקווה, 71-61, כל התוצאות באדיבות חברת WSC. הכל צפוי, וריד עכשיו מעלה את רמת המשחק שלה. לרמלה סלווין, לבד סלווין. והנה היא קוברת שלשה חשובה מאוד לייני. שיש לייני, אתה יכול להיות רגוע. למוסטפינה, והנה סלווין שוב חופשייה, הכדור הזה נכנס! שתי שלשות רצופות של סלווין לפני... סלווין, שוב פעם קטיה, 6 שניות להתקפה, קטיה תלך לבד. וואה! עשה את הסל הזה, קטיה, יוצא לויצקי. יוצא מהכלל, זה תמיד התנועות של קטיה, אבל בסוף היא מחטיאה את הכליות האלה. עכשיו היא... שניות האחרונות, פיליפס מקבלת כדור טוב לברילנד, סל חשוב עכשיו לרמת השרון. רמת שרון, רמלה לא שמרו, התקפה מצוינת של רמנות, אין להם זמן. צריכה לעשות המהלך לסל, זה מה שהיא עושה, עושה נקודות. רמלה ישנה עכשיו, למי מוסרים? פיליפס מקבלת, פרקינס עולה לשלושה, ג'יה פרקינס, הכדור לא נכנס, ריבאונד רייט. והמשחק... בואו נראה, הכדור מגיע לג'קסון, לסלווין, עוד 3 שניות, המשחק הזה... של אליצור רמלה, אלופה, מנצחת את המשחק הזה 70-67, וצריך לומר, לאורך כל המשחק, רמלה הוליכה והייתה יותר טובה מרמת השרון. הייתה שלטה בקצת המשחק. שלטה בקצב של המשחק. שתי הקבוצות, קבוצות חזקות מאוד, הן לא בכושר משחק שתי הקבוצות, ניצחון מורלי חשוב מאוד לרמלה אחרי ההפסד לאשדוד. שתי קבוצות שידברו חזק מאוד בליגה.